החיים שלנו, תינוק נולד, מגיע לעולם, ואנחנו מאחלים לו כל כך הרבה דברים, שבעצם אנחנו יודעים שרק דבר אחד ברור, מה יהיה הסוף שלו. בסופו של דבר, לא כל כך חשוב הסוף, אלא איך מה שבאמצע אפשר להפוך אותו לגן עדן או לגיהנום, וזה תלוי רק באנשים ולא באלוהים. בהלכים צריך לדם Yeah.